123. שלום, אני בית. מה זה? זה שער. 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 שער העיר. זה שער העיר. שער. שער. האיש עומד בשער. האיש עומד בשער. האיש עומד בשער העיר. האיש עומד בשער העיר. האנשים קרבו אל השער. האנשים קרבו אל השער. הגיבור ניגש אל השער. הגיבור ניגש אל השער. האיש עלה עד השער. ויבוא העירה. ויקום המלך, וישב בשער. ולכל העם הגידו לאמור, הנה המלך יושב בשער. ויבוא כל העם לפני המלך. ויקום המלך, וישב בשער. ולכל העם הגידו לאמור, הנה המלך יושב בשער. ויבוא כל העם לפני המלך. לוט ומלאכי יהוה. ויבואו שני המלאכים סדומה בערב. סדום שם העיר. סדום. ויבואו שני המלאכים סדומה בערב. ולוט יושב בשער סדום. וירא לוט ויקום לקראתם. וישתחו אפיים ארצה. ויאמר, הננה אדוני, בואו נא אל בית עבדכם. ויבואו שני המלאכים סדומה בערב, ולוט יושב בשער סדום. וירא לוט ויקום לקראתם, וישתחו אפיים ארצה. ויאמר, הננה אדוני, בואו נא אל בית עבדכם. דבר יהוה אל ירמיהו. הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת יהוה לאמור, עמוד בשער בית יהוה וקראת שם את הדבר הזה ואמרת, שמעו דבר יהוה כל יהודה הבאים בשערים האלה להשתחוות ליהוה. הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת יהוה לאמור, עמוד בשער בית יהוה וקראת שם את הדבר הזה ואמרת, שמעו דבר יהוה כל יהודה הבאים בשערים האלה להשתחוות ליהוה. מרדכי לא השתחווה להמן. וכל עבדי המלך אשר בשער המלך
משתחווים להמן. כי כן ציווה לו המלך. ומרדכי לא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי. מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ולא שמע עליהם. ויגידו להמן. וירא המן כי אין מרדכי משתחווה לו. וירע בעיניו מאוד מאוד. וכל עבדי המלך אשר בשער המלך משתחווים להמן. כי כן ציווה לו המלך. ומרדכי לא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי. מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ולא שמע עליהם. ויגידו להמן. וירא המן כי אין מרדכי משתחווה לו. וירע בעיניו מאוד מאוד. אוהב יהוה שערי ציון. אוהב יהוה שערי ציון. זה השער ליהוה. צדיקים יבואו בו. זה השער ליהוה. צדיקים יבואו בו. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים. זה פתח הבית. פתח הבית. זה פתח המערה. פתח המערה. זה פתח העיר. פתח העיר. או פתח השער. פתח השער. פתח שער העיר. פתח שער העיר. זאת דלת. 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 זה פתח אשר אין בו דלת. פתח אשר בו דלת. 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 דלתיים. דלתיים. או דלתות. שלוש דלתות. שלוש דלתות. לבית הזה דלתיים. או שתי דלתות. שתי דלתות. דלתיים. דלתי הבית. דלתי הבית. דלתות. דלתות הבית. דלתות הבית. דלתי הבית. או דלתות הבית. הילד עומד לפני הדלת. הילד עומד לפני הדלת. זאת דלת השער. דלת השער. אלה דלתות השער.
דלתות השער. פתח, שם עצם. פתח, פועל. פתח, פתח. פתח והפועל פתח משורש אחד. פ, תו, חט. מעשה האיש? פתח את הדלת. פתח את הדלת. ויפתח האיש את הדלת. ויפתח האיש את הדלת. ותפתח האישה את הדלת. ותבוא הביתה. ותבוא אישה ותפתח את דלתי הבית. ותבוא הביתה. ותיגש אישה אל דלתות הבית, ותפתח דלת, ותצא. סיסרא באוהל יעל. ויאמר סיסרא אל יעל, השקיני נא מעט מים. ותפתח את נוד החלב. ותשקהו. ויאמר סיסרא אל יעל, השקיני נא מעט מים. ותפתח את נוד החלב. ותשקהו. אברהם, לך אל הדלת. פתח את הדלת. פתח את הדלת. טוב, יעל, קומי. קומי. לכי אל הדלת. פתחי את הדלת. טוב, כלב ונתן, קומו. לכו אל הדלת. פתחו את הדלת. טוב, קומנה, יעל ודבורה, קומנה, יפה. לכנה אל הדלת. פתחנה את הדלת. טוב. שער, שער. דלת, דלת. פתח, פתח. ומה זה? זה מפתח. מפתח, מפתח. פ, תו, חט. זה מפתח, מפתח. ויהי מלך מואב בביתו, והנה איננו פותח את הדלתות. ויקחו את המפתח. ויפתחו, והנה אדוניהם נופל ארצה מת. ויהי מלך מואב בביתו, והנה איננו פותח את הדלתות. ויקחו את המפתח, ויפתחו. והנה אדוניהם נופל ארצה מת. יהוה פתח את פי האתון. ובלעם הולך עם שרי מואב.
והוא על אתונו. אתונו? מה זה אתון? חמור, זכר. אתון, נקבה. ובלעם, הולך עם שרי מואב. והוא על אתונו. ויעמוד מלאך יהוה בדרך. וחרב בידו. ותרא האתון את מלאך יהוה. ותרבץ תחת בלעם. ויח בלעם את האתון במקל. ויפתח יהוה את פי האתון. ותאמר לבלעם. מה עשיתי לך כי הכיתני? הכיתני. הכית אותי. הכיתני. מה עשיתי לך כי הכיתני? ובלעם הולך עם שרי מואב. והוא על אתונו. ויעמוד מלאך יהוה בדרך. וחרב בידו. ותרא האתון את מלאך יהוה. ותרבץ תחת בלעם. ויח בלעם את האתון במקל. ויפתח יהוה את פי האתון. ותאמר לבלעם. מה עשיתי לך כי הכיתני? שאול ושמואל בשער. ויגש שאול את שמואל בתוך השער, ויאמר, הגידה נא לי, איזה בית הרואה? רואה כמו נביא, האיש הרואה. הגידה נא לי, איזה בית הרואה? איה בית הרואה? ויען שמואל את שאול, ויאמר, אנוכי הרואה, עלה לפני, ואכלתם עמי היום, וכל אשר בלבבך אגיד לך. ולאתונות, אל תשם את לבך להם. ויגש שאול את שמואל בתוך השער, ויאמר, הגידה נא לי, איזה בית הרואה? ויען שמואל את שאול, ויאמר, אנוכי הרואה, עלה לפני, ואכלתם עמי היום, וכל אשר בלבבך אגיד לך. ולאתונות, אל תשם את לבך להם. שלום!